אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני פה עם חבר שלי, ניקיטה והיום אנחנו נצלם לכם את טאג הבויפרנד, טאג החבר. זה אחד הסרטונים הכי מבוקשים שאי פעם רצו שאני אעשה, אז החלטתי שהגיע הזמן. אז תכירו, ניקיטה, צופים, צופים, ניקיטה. אוקיי, טוב, שאלה ראשונה, אתה מוכן? כן. זה הולך להיות קשה. קשה? כן. אז לא מוכן. טוב, איפה נפגשנו? נפגשנו בצבא. יש לך ריף. רגע, אוקיי. את חותכת את זה אחר כך? לא, יש לך עוד ריף. אז כן, נפגשנו בצבא. איפה היה הדייט הראשון שלנו? הדייט הראשון היה בחוף ים בקריית ים. שומעים את המחבש. אה. איפה הייתה הנשיקה הראשונה שלנו ואיך היא הייתה? נו, היא הייתה גם באותו דייט, בחוף ים. היא הייתה ממש טובה. אהבתי אותה. זו שאלה מצחיקה. אתה ידעת שאני האחת? מתי? בדייט. בדייט? ידעת שאני הולכת להיות חברה שלך כאילו? הייתה לך הרגשה? כן, אני חשבתי שזה מה שיהיה. כן. זה לא אני, זה השאלות. אני... מה היה הרושם הראשוני שלך עליי? הרושם הראשוני? זה היה מזמן, זה היה לפני... כן, אבל מה חשבת עליי? מה חשבת שהסתכלת עליי, שניסית להכיר אותי, כאילו... שאת יפה, חמודה, ו... שאת יותר פזם ממני, זה מה שחשבתי. מי שלא יודע, פזם זה... פרק זמן מוספר. כן, כאילו אני יותר זמן בצבא ממנו, כי הוא צעיר וקטן. אני לא. מתי אתה פגשת את ההורים שלי, את המשפחה שלי? פגשתי את אמא שלך כשנסעתי פעם לצבא, ואז פגשתי אותה באריאל. היא עצרה לידי, אמרה שהיא אמא שלך ועוד לא הכרתי אותה. כן, אמא שלי עשה לי פדיחות. ומתי אני פגשתי את ההורים? כאילו פגשתי, מתי ראיתי את ההורים שלך בסקייפ? ההורים שלו ברוסיה. אז מתי זה היה? לא זוכרת. לא יודע, מזמן. כן, לגמרי היה מזמן. יש לנו מסורת דברים שאנחנו עושים ביחד? ללכת לאנשהו, לעשות איזה משהו... לא, כזה אוהבים ללכת לסרטים. לסרטים, לאכול. אין איזה משהו כאילו ספציפי שאנחנו עושים כל הזמן. לא. סרטים, לא רוב סרטים. כן. באוכל. מה היה הטיול הראשון שלנו? טיול? כן. אתה יכול גם... אנחנו כל הזמן, כאילו, שתינו היינו הוא עדיין בצבא. זה חילוץ והצלה בפיקוד העורף, אז אנחנו כאילו רוב הזמן בצבא. לא היה לנו כל כך טיולים. כאילו, אם זה טיול צבאי, אז כל הזמן. כן, זה הרבה. כן. מי אמר ראשון, אני אוהב אותך, ואיפה זה היה? זו הייתה מיכל, זה היה בשבוע נופש. בשבוע נופש? כן. זה לא היה פה, בבית שלך? לא, זה היה בשבוע נופש. טוב, אני לא בחרת. באמת? כן. היה לנו שבוע נופש בצבא, מפרגנים לחיילים. על מה אנחנו מתווכחים עליו לרוב? מתווכחים? האמת שאין לנו ויכוחים יותר מדי, אולי על מה לאכול או על איזה סרט לראות. דברים קטנים כאלה, כן, אנחנו לא באמת מתווכחים, כאילו, אם אנחנו מתווכחים אנחנו גם מנסים לסדר וכאילו להתפשר. מי לובש את המכנסיים במערכת יחסים? היינו בצבא, אנחנו שנינו לובשים מכנסיים. אתה לא חושב שאתה? אני נכנס קצר עכשיו. האמת ש... אין איזה מישהו שלובש את המכנסיים, אנחנו עובדים אותו דבר. אני יושבת מול הטלוויזיה, מה שלא קורה בדרך כלל. מה אני רואה? את רואה סדרות אמריקאיות מוזרות, בשבילי לפחות. נשים כזה. נכון. או איזה משהו ב... איזה... משהו ב-MTV, איך קוראים לזה? על משפחת קרדשיאן, דברים כאלה. אוקיי, זה ברוסי, כן. ברוץ משהו שם. כן, שירות. אתה רואה משחקי הכס? כבר לא, זה נגמר. אז מה עוד אתה רואה? פמילי גאי. גם זה נגמר. לא יודעת. כי אני לא רואה טלוויזיה. נכון, נכון. אתה לא רואה טלוויזיה. נכון. לא, אבל אתה רואה בפלאפון. בסדר, זה משהו אחר. בסדר, זה אותו דבר. לא. זה אותו דבר. לא.
גם אני לא רואה כזה בטלוויזיה. בסדר, לא משנה. מה אני בדרך כלל אוהבת עם הסלט שלי? עם הסלט? מעדיפה שברנו עם הסלט שלך. האמת אני לא קרה שהזמנתי סלט עם... בעצם כן. פעם אחת, כן, אני לא מזמינה סלט בדרך כלל. זה מסביר מאוד. זה הרבה יותר משרון מאפיין. איזה אוכל אני לא אוהבת? היא לא אוהבת פירה. יפה! היא לא אוהבת מר, שום דבר שהוא מר. היא לא אוהבת... היה עוד משהו, אני לא זוכר בדיוק. כל דבר שהוא גם חריף, היא גם לא אוהבת. זה פחות או יותר, יש הרבה דברים שהיא לא אוהבת. לא, אני דווקא לא אוהבת הרבה דברים. מה שאמרת, אני לא אוהבת, זהו. אנחנו הולכים לאכול, מה אני מזמינה לשתות? לשתות? או מילקשייק, פנטה, קולה. נכון, כן. פנטה יותר מקולה. עכשיו שאלה קשה, מה מידת הנעליים שלי? לא אצלכת, זה לא פה. לא יודע, מידת הנעליים הוא 36? כן, 37. מה? כן. זה גם מה שלך, 42? ארבעים אחד, ארבעים שתיים, משהו כזה. אם הייתי אוספת משהו, מה זה היה? איזשהו אוסף. אם היית אוספת משהו? כן. מה זה היה? האמת שאין לי מושג מה זה יכול להיות. אולי רשומים? תרשמו? מה את הערות שלך? מה הייתי אוספת? אני לא יודע, מצלמות, מה שאת אוהבת. איפור. אולי איפור. איפור. מה יכול להיות? יש לי מלא איפור. התשובה היא איפור. יש לי מלא איפור אבל. איפור, אני אוספת איפור. מה הסנדוויץ' המועדף עליי? מה אני אוהבת בסנדוויץ' שלי? בסנדוויץ'? קשה יחסית. גבינה צהובה. אוקיי. כל המוהבים גבינה צהובה בסנדוויץ'. לא יודע, אולי... חביתה... הכל. הכל. הכל, כן. כאילו לא כזה אכפת לי. מה הייתי אוכלת כל יום אם יכולתי? שוקולד. לא. פיצה. יפה. לא שוקולד. לא. פיצה. אני לא יודעת אם אתה זוכר את השם של זה, אבל מה הקורנפלקס המועדף עליי? טריקס? אני גם אוהבת טריקס, אבל הוא לא המועדף עליי. צ'ריוס? אני בעצמי שכחתי את השם שלו. צ'ריוס עם הדבש הזה, לא? הוואפל הזה. מה שנראה כמו ופל? כמו ופל? לא ופל, אוי שכחתי. לא, אז לא מכיר. לא זוכר. לפי התמונה על המסך. מה המוזיקה המועדפת עליי? את אוהבת סיה הזאת? סיה? כן, סיה, נכון. איזה סוג מוזיקה? כאילו לא חייב זמרים. פופ כזה. כן, נכון. כמו סיה, כמו הזאתי, הקטנה הזאת. סלנה גומז. כל מיני כאלה. כן, נכון. איזה קבוצת ספורט היא המועדפת עליי? ברור שמכבי תל אביב. לא, ממש לא. אז פועל... תל אביב. אבל זה היה כשהייתי ילדה קטנה, עכשיו אני לא... אני לא ידעתי שיש פועל תל אביב, אבל בסדר. אני לא... הוא לא מבין בכדורגל, הוא לא צופה בזה, הוא לא רואה טלוויזיה בכלל. שאלה טובה. מה צבע העיניים שלי? לא, זה לא הוגן. זה לא פייר לעשות איך. חום. חום? בעיר. בעיר? חום בעיר. נו, ו? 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 ומאוד יפה. ואפשר לראות מקרוב שזה בצבע... יש עוד צבע? ירוק. נו, כן. מה, אתה לא רואה? לא כל כך. אולי כן, קצת יש. חום בעיר ירוק. הוא רואה את הזיעה שלי, זה מה שהוא רואה. איך קוראים לחברה הכי טובה שלי? בצבא. דביר. יפה. איזה משהו אני עושה שאתה לא אוהב? משהו שאת עושה ואני לא אוהב את זה. משהו שמעצבן אותך. את שואלת אותי את אותה שאלה 20,000 פעם, ואז שוכחת שאת שאלת אותה. אני הייתי לך כבר 20 פעם, ו-30 פעם, ו-50, ואת עוד פעם שואלת ושואלת, שואלת ושואלת. יש לי קטע שאני שוכחת, או שלפעמים אני לא כזה מקשיבה, כי... נכון, היא לא מקשיבה לי אף פעם. לא נכון. אני כן מקשיבה, לא? זה פשוט שלפעמים אני לא בפוקוס, אבל אני מקשיבה. טוב.
הוא חפר הרבה. לא באמת. סתם. זהו, אין יותר שאלות. להגיד לך כמה זה היה? 25. 25, יפה! איך ידעת? הסתכלתי לפני זה. אז מקווים שנהנתם מהסרטון, וזהו, שיהיה לכם יום נפלא. ביי!